שעה שמכילה את החוק הפלילי על יהודה ושומרון. לרוע מזלה של הקואליציה, המועד הוא עכשיו. חבר קואליציה שלא יצביע בעד החוק הזה למעשה אומר, אינני רוצה בקיום הממשלה הזאת, אינני רוצה בקיום הקואליציה הזאת. שבוע הבא יהיה מבחן, האם הקואליציה רוצה להתקיים או לא רוצה להתקיים. ההצבעה הזאת תרד. בינתיים יושב ראש סיעת רע"מ מגיב על האולטימטום הזה בהקיצה שקורצת לאופן שבו שר עצמו אתגר פעם את נתניהו וכתב בטוויטר, אנחנו מוכנים. למרות זאת, שר מתכוון להעלות את החוק להצבעה בשני הבא, והמגעים עם רע"מ נמשכים. החוק הזה לא טוב, יותר טוב לו לא היו מביאים אותו. מצד שני, אני מחויב לשלמות הקואליציה. וזו כבר עמדת מרץ המקלה יותר. מחד, אנשי המתנגדים לחוק, ומידך ההנחה בקואליציה היא שבסופו של דבר הם יתמכו. אלא שבהיעדר רע"מ זה לא ישנה, וכאן מופנים המבטים לעבר סיעות הימין באופוזיציה, שבינתיים מתנגדות. אם הממשלה לא מסוגלת לחוקק חוק אלמנטרי כזה, שמאפשר חיים נורמליים לחצי מיליון תושבים יהודים ביהודה ושומרון, אז זו ממשלה אנטי-ציונית שאסור להמשיך את קיומה. ההנחה היא כעת כי בהיעדר רוב הקואליציה תמשוך את החוק לפני ההצבעה ותקיים את המגעים עד המועד האחרון להעברתו ביוני. וכזכור, הקואליציה מנסה להתמודד עם זה במקביל לכל יתר הצרות שלה. ראש הממשלה פנה אליי אתמול וביקש ממני באופן אישי לחכות עם המאבק שלי על מה שקוראים רפורמה בתחבורה ציבורית. ביטון רק הקפיא את החרם שלו לשבועיים לצורך מגעים, ובינתיים לא נרשמה התקדמות בינו לבין שרת התחבורה. יצאה שרת התחבורה בהודעה פוגענית אישית לגופם של אנשים. במקביל, בימין המוחים על רצונו של ליברמן לקצץ בתקציבי הישיבות במסגרת התקציב. אנחנו בימין המכירים בלימוד התורה כערך. וכך גם אם רע"מ תתרצה ומרץ תתרצה, הקואליציה עדיין בסכנת נפילה בהצבעה כתוצאה מכל אחת מנקודות המחלוקת האחרות שמביאות חברים לאיים בהיעדרות מהמליאה. וזו בעצם הצרה אמיתית.